אנחנו שוב בעניינים של שירותי אקספרס, אחרי ששמענו על לק וגבות ואפילו תספורת כאן באולפן הזה. מצאנו גם טיפול רפלקסולוגיה לכפות הרגליים בגרסת האקספרס, תוך כדי סיבוב בקניון. אז מירי מיכאלי מיד התייצבה בדיזנגוף סנטר לדיווח אקספרס. לילה טוב, גדי. אך בשעה הזאת הייתי מתחלף איתך בשמחה, אני חייב להודות. אני בטוחה, אתה יודע, אחרי יום כל כך מעייף של עבודה, להגיע לכאן תוך כדי אולי קניות או סידורים אחרונים של היום באמצע הקניון ולקבל טיפול רפלקסולוגי, זה נשמע לא רע בכלל. אבל אתה יודע מה? בוא פשוט נשאל את המטופלים. גדי, אני ממש הולכת לעשות דבר שלא יעשה בעולם הטיפולים. אני הולכת להפריע למישהי באמצע הטיפול. אני מקווה שזה יתקבל. אתה יכול לראות, היא ממש באמצע הטיפול, אבל אני ממש נאלצת להפריע לה. סליחה? היי. היי. סליחה שאני מפריעה לך, אני פשוט חייבת לשמוע איך הולך. וואו, מדהים. מרגיע בטירוף. תגידי, וזה לא מפריע לך שזה באמצע הקניון, ככה בכל העמולה? האמת שממש לא. יש אוזניות, כיסוי עיניים. אני מתנתקת לחלוטין. אני שוכחת שאני בקניון. מצוין, תהני, אנחנו לא נפריע לך יותר. מה אגב, מה המחירים של טיפול אקספרס כזה? אז כן, אנחנו מדברים קודם כל באמת על טיפול אקספרס, אנחנו שמענו על טיפול אקספרס של לק ושל תספורת, ועכשיו גם זה מגיע לתחום הטיפולים, לרפלקסולוגיה. טיפול של רבע שעה עולה 49 שקלים, טיפול של 30 דקות 89 שקלים, ואם אתה רוצה ממש להתפנק ברבע שעה של טיפול בארבע ידיים, זה עלה לך כבר 98 שקלים. עולה שאלה, גדי, 15 דקות של טיפול רפלקסולוגיה, האם זה באמת יעיל לריפוי, לא רק לפינוק, כי פינוק זה בטוח מפנק? אז אומרים לנו כאן שזה אולי באמת לא מרפא, אבל זה בטוח עושה נעים, מרגיע, נותן אנרגיות. הדבר היחיד שאני חייבת להגיד שמאוד מפריע כאן זה הריח של הפופקורן שמגיע מהקולנוע מלמעלה, אבל חוץ מזה אני חושבת שזה נחמד, כי אנחנו מדברים בכל זאת על מחיר שהוא יחסית סביר. בדרך כלל אנחנו מדברים על 250 שקלים לשעה בממוצע על טיפול רפלקסולוגיה, וכאן המחיר נמוך בהרבה יותר. אז נשמע את האיש שהגה את הרעיון. המוטיבציה מאחורי לפתח טיפול שיהיה אפקטיבי ב-15 דקות היה בשביל לנסות להנגיש את זה לכולם. 15 דקות הוא טיפול שלא צריך להיערך, הוא זמין לכולם. אני חושבת ששווה לנסות 4 ידיים, זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו. איזה כיף, שוב, מקנה, תודה, אבל הרווחת את זה. תודה, גדי. ועם כפות רגליים דואבות, ולפני שממשיכים, מה בצינור לילה עם גיא לרר? לילה טוב, גדי, עוד מעט אצלנו המדליף שהביך את